יש לכם שירים במגירה, תמיד רציתם להתעסק במוזיקה, אבל לא ידעתם איפה להתחיל. הגיע הזמן להפסיק לתרץ תירוצים ופשוט להתחיל. בעזרת ליווי הפקתי נכון, כל אחד יכול. מעבר לזה שבעקבות הפקה מוזיקלית יהיה לכם סינגל או אלבום שמוכן לצאת לאוויר, החוויה כשלעצמה היא מדהימה וכיפית. כי תכלס, מה יותר חשוב וטוב מאשר להתעסק במה שאתה אוהב? אני בן גולן, מפיק מוזיקלי בסטודיו גולן, אני מזמין אתכם לשתות קפה אצלי באולפן, להכיר, לדבר ולהתחיל ליצור יחד את המוזיקה שלכם. Yeah! Rock and roll! Yeah!